Perek Yud Chet. לא יהיה לכהנים הלוויים כל שבט לוי חלק ונחלה עם ישראל, אישי אדוני ונחלתו יאכלון. ונחלה לא יהיה לו בקרב אחיו, אדוני הוא נחלתו כאשר דיבר לו. וזה יהיה משפט הכהנים מאת העם, מאת זובחי הזבח עם שור עם שה, ונתן לכהן הזרוע והלחיים והקיבה. ראשית דגנך תירושך ויצהרך, וראשית גז צונך תיתן לו. כי בוא בחר אדוני אלוהיך מכל שבטיך לעמוד לשרת בשם אדוני הוא ובניו כל הימים. וכי יבוא הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר הוא גר שם, ובא בכל אבת נפשו אל המקום אשר יבחר אדוני, ושרת בשם אדוני אלוהיו ככל אחיו הלוויים העומדים שם לפני אדוני, חלק כחלק יאכלו לבד ממקרב על האבות. כי אתה בא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם. לא יימצא בך מעביר בנו וביתו באש, קוסם כסמים, מעונן ומנחש ומחשף, וחובר חבר, ושואל או וידעוני, ודורש אל המתים. כי תועבת אדוני כל עושה אלה, ובגלל התועבות האלה, אדוני אלוהיך מוריש אותם מפניך. תמים תהיה עם אדוני אלוהיך. כי הגויים האלה אשר אתה יורש אותם, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן נתן לך אדוני אלוהיך. נביא מקרבך מאחיך כמוני, יקים לך אדוני אלוהיך, אליו תשמעון. ככל אשר שאלת מעם אדוני אלוהיך בחורב, ביום הקהל למור, לא אוסף לשמוע את כל אדוני אלוהי, ואת האש הגדולה הזאת לא אראה עוד ולא אמות. ויאמר אדוני אלי, היטיבו אשר דיברו. נביא אקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי דברי בפיו, ודיבר עליהם את כל אשר אצווינו. והיה האיש אשר לא ישמע אל דברי, אשר ידבר בשמי, אנוכי אדרוש מעמו. אך הנביא אשר יזיד לדבר דבר בשמי, את אשר לא ציוויתיו לדבר, ואשר ידבר בשם אלוהים אחרים, ומת הנביא ההוא. וכי תאמר בלבביך, איכה נדע את הדבר אשר לא דיברו אדוני, אשר ידבר הנביא בשם אדוני, ולא יהיה הדבר ולא יבוא, הוא הדבר אשר לא דיברו אדוני, בזדון דיברו הנביא, לא תגור ממנו.